אז מה קורה חברים? כאן אילי ואליה, והיום אנחנו הולכים להסביר לכם על העדכון החדש שעובר פה. ולמה לעזאזל יש כאן את זה? כתוב כאן שהסוף מתקרב? אז חברים, זה לא מדויק. בעצם הולך להיות עדכון של מלאכים נגד שדים. בעצם מורטיס נגד אדגר. יש מלא סקינים חדשים שהולכים לצאת, סקין של מורטיס הייפר צ'ארג' וסקין של אדגר הייפר צ'ארג', והולך לצאת עוד מלא סקינים של שדים. ואנחנו הולכים טיפה לשחק, להסביר לכם מה זה הדרגות החדשות האלה והכל אנחנו נסביר עכשיו אחרי כמה משחקים קטנים. אז אליה, בוא נתחיל. ואל תשכחו גם לפרגן בלייק ובסאב, כי אנחנו מאוד משקיעים בתוכן שלנו, ואנחנו מאוד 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 נעריך את זה. אם רק תלחצו על שתי כפתורים, כאילו אני לא מבין מה בעיה ללחוץ על כפתור, לפי זה תקח לכם שנייה מהחיים. שנייה. אז בבקשה תעשו את זה. אילי, אני יכול לעשות לייבים במחשב. מאוד. תראו קצת את הסקילים שלי. לא משנה. תראו קצת את הסקילים שלי. לא משנה. הופה. מת. אסימי גוסט. לא מאמין. חברים, תרשמו לי בתגובות איזה סטאר פאוור יותר טוב, הסטאר פאוור שקופץ או הסטאר פאוור איך קוראים לזה, שמוריד יותר באולטי. תגיבו לי בתגובות. מה? אילי, ליצור גם לחצה. מה זה היה? חברים, אתם רוצים שאני אצור עוד ערוץ אחר? לא. טוב חברים, אל תדאגו. למה זה לא מקפיץ אותי לשם? לא מאמין לך, מה? לא סובל את קורדליוס. והנה עוד הפסד. מה עוד הפסד? שנייה התחלנו אליה. טוב, נראה לי נשים פייפר ונוקאוט. זה השחקנים של אליה חברים. יש לו כאן אל פרימו דרגה 45, אני חושב שהוא היה איתכם בלייב, אבל לא בטוח. יש לו כאן בול 41, לא, זה היה בטעות, סליחה. יש לו כאן מלודי 41, יש לו כאן מגה 41, לילי 42 וכו'. אתם תראו את הסרטונים שלו ותבינו. תנו סאב ולייק. חברים, אתם חייבים לתת. יאללה, אליה, בוא נתחיל. וואו, איזה סקין יש לפוקו. נראה שנשמור את זה לסרטון אחר. חברים, אחרי המשחק הזה אני טיפה אסביר לכם על הדרגות, מה שהולך להיות. אתם יודעים, כרגיל. וחברים, אם אתם רוצים שאנחנו גם נעשה פורטנייט, תכתבו לנו בתגובות. קולט. אומייגאד, כמה הוא מוריד. מת. אומייגאד, אומייגאד. איזה סוחב אני. לא. נו.
נו כבר, יא פחדן. הנה. יש, שאלה. ניצחון ראשון. כמעט מת. לא. אליה תזהר. למה לא עשית אולטי? אומייגאד, אני 60 HP. וזה נראה שאנחנו מפסידים את זה. לא יכולתי. בסדר, לא נורא. כל תקנה, מה אני אומר לכם? הופה, נו. דרו. אליה, אתה הכי חשוב לנו כאן, אתה מרפא אותנו. תרגיע אותו. אליה, תהיה מוכן עם האולטי. אליה, האולטי. עליה. רצינית? בסדר, הרגע אחד. אני מגן עליה. קנג'י די גרוע, אליה, אתה יכול להרוג אותו. או שלא. לא. נו? לא! נער לבוק. אליה, לא לקלל. אז עכשיו אנחנו נסביר לכם על הדרגות. אז בזמן האחרון אתם רואים איך אני 31 אם אני בקושי 600 גביעים עם סקוויק. איך? אז כן חברים, הם בעצם העלו את הדרגות, והדרגה הכי גבוהה זה דרגה 30. חכו, תנו לי להסביר. אתם זוכרים לפני העדכון? הדרגה הכי גבוהה זה היה 35, כמו שיש לי עם ליאון. עכשיו, הם העלו את הדרגה לדרגה 50. וכאילו, זה אומר שדרגה 50 זה בעצם דרגה 30 של פעם. אתם מצליחים להבין אותי? אני מקווה. אז בעצם דרגה 31 זה בעצם דרגה 22. אני מקווה שאתם מתחילים לנסות להבין אותי. אז בעצם כל הדרגות שהיו לכם פעם עלו במלא. תסתכלו איכשהו דרגה 29 עם אלפו, ואני אפילו דרגה 50. אפילו לא... כן, הבנתי. תראו את אמז. דרגה 27, אני בכלל 414 גביעים איתה. סרג'. אין חברים. זה כל הקטע בעדכון. ובעצם אתם שואלים מה זה המלאכים נגד שדים האלה? אני מקווה שאתם שואלים את עצמכם. אז האמת שגם אני עדיין לא יודע את זה ואני צריך לברר. ובעצם כתוב כאן לפי התקציר שיש לאפשר נשמות של הרזים מבשרים. הקבוצה הראשונה שתאסף 6 נשמות נמצאות במשחק. מה זאת אומרת? אתם צריכים להרוג אנשים וכל מה שאתם מרגיעים אתם תקבלו נשמה כמו בחלל. אז ככה זה רק במלאכים נגד שדים. שזה הרבה יותר מגניב. האדם הראשון שמקבל 6 נשמות ניצח את הקבוצה הראשונה שמקבלת 6 נשמות ושואל שם זומבים ובראו לכדורף